פרק ט. ויקרא ואוזני קול גדול לאמור, קרבו פקודות העיר, ואיש כלי משחתו בידו. והנה שישה אנשים באים מדרך שער העליון אשר מופנה צפונה, ואיש כלי מפצו בידו, ואיש אחד בתוכם לבוש בדים, וכסת הסופר במותניו. ויבואו ויעמדו אצל מזבח הנחושת, וכבוד אלוהי ישראל נעלה מעל הקירוב אשר היה עליו אל מפתן הבית, ויקרא אל האיש הלבוש הבדים אשר כסת הסופר במותניו. ויאמר אדוני אליו, עבור בתוך העיר, בתוך ירושלים, והתווית תו על מצחות האנשים הנאנחים והנאנקים, על כל התועבות הנעשות בתוכה. ולאלה אמר באוזני, עברו בעיר אחריו והכו. אל תחוס עיניכם ואל תחמולו, זקן, בחור ובתולה, וטף ונשים תהרגו למשחית, ועל כל איש אשר עליו התו אל תיגשו, וממקדשי תחלו. ויחלו באנשים הזקנים אשר לפני הבית, ויאמר עליהם, תמאו את הבית ומלאו את החצרות חללים, צאו. ויצאו והיכו בעיר, ויהי כהכותם ונשאר אני, ואפלה על פניי ואזעק, ואומר, אהה, אדוני אלוהים, המשחית אתה את כל שארית ישראל, בשופקך את חמתך על ירושלים. ויאמר אלי, עוון בית ישראל ויהודה גדול במאוד מאוד, ותמלא הארץ דמים, והעיר מלאה מוטה, כי אמרו, עזב אדוני את הארץ, ואין אדוני רואה, וגם אני לא תחוס עיני, ולא אחמול, דרכם בראשם נתתי. והנה האיש לבוש הבדים, אשר הכסת במותניו, משיב דבר לאמור, עשיתי ככל אשר ציוויתני.